צהריים טובים, כאן צלם ים בשידור היומי, התשיעי במרץ 2008, יום ראשון של השבוע, שעה אחת בצהריים, חוף הדתיים. השרב החל להישבר כבר אתמול בערב בירידה מאוד קלה בטמפרטורות, אבל היום בבוקר כשהתעוררנו, גילינו גלים של כחצי מטר, תנאים אידיאליים לגלישה, סוול נקי, ללא רוח על המים, בהחלט הפתעה נעימה, והגלים שמרו על גובהם הנוכחי לאורך כל היום. התחזית למחר מבשרת עוד ירידה קלה בטמפרטורות, גובה הים צריך לעלות, אולי מעל ה-50 סנטימטרים, מה שבטוח הוא שמחר יש לנו עדיין גלים. אז בתקווה שכולכם הספקתם לגלוש היום, המשך יום טוב לכולם, גלישה מהנה, אנחנו נמשיך ונתעדכן, ביי.